אנחנו רוצים לצאת, יצאנו, והמפתח נשאר אחרי הדלת, ולפני שהגענו למעלית, אמרתי, תנסי לפתוח, כי זה לא ייפתח. אז בדלת יש מדבקה עם המספר הטלפון, צלצלנו, והוא אחרי רבע שעה, הוא בא, והוא אמר, בסדר, אני אפתח. כשהוא עשה עם מבריכה, זאת אומרת שנשבר את המנעול. אז הוא אומר לי, אין ברירה, המנעול נשבר וזה, אז אני מחליפה לך. אני, מה אני אגיד? לא יכולה להגיד כלום. אז כמה זה עולה? כמה זה עולה? 80 פעם. לפחות 10 פעמים שאלתי. אז הוא אומר אחר כך, אחר כך, כשנגמר את העבודה. וכשנגמר את העבודה, הוא בא ואומר לי, 1,500 שקל בגלל זה, זה שבת. והעבודה בכלל, הכל, 4,580. כשאת רואה את זה, מה את מרגישה? שאיך נפלתי. איך נפלתי. ישר ידעתי שמשהו לא נורמלי. לא בא לי לראש שיקרה לי דבר כזה. לזהר, לא כולם צדיקים.